בראשית, השם בורא את העולם. יש מאין, אין כלום בעולם. אין כלום, כלום, שום דבר לא היה פה. והשם בורא עולם. צמחים, חיות, נערות, ימים, בהמות, עופות וגם בני אדם. מה השם ברא את העולם? שני דברים. דבר ראשון אומר רש"י הקדוש, בשביל התורה. השם ברא את כל העולם בשביל הרגע הזה שאנחנו יושבים פה ביחד, ותבין מה זה, אחי. אנחנו יושבים פה ביחד, בשביל זה השם ברא את כל העולם, כל הדורות, כל מה שיש. הכל, כל מה שיש לך בחיים שלך, זה כלום לעומת הרגע הזה שעכשיו אתה יושב פה לומד תורה. עזבת את הכל, התנתקת מהכל, אם היית מבינה, אם היית מבין, שיש לך שרבית ביד, יש לך כתר על הראש. השם יתברך נתן לעם ישראל את הדבר שהוא ברא איתו את העולם. הזוהר אומר, הסתכל באורייתא, השם הסתכל בתורה וברא את העולם. להבדיל אלף אלפי הבדלות, כמו קבלן, שיש לו, אתה יודע, מסמכים, מהנדס, שהנדס את כל המהלכים, כמה ברזלים להביא, כמה בטון, כמה ככה וכמה ככה. להבדיל, הקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה. שעם התורה הזאת, אנחנו יכולים, ככה הגמרא אומרת, המדרש אומר, המדרש אומר שמי שמתעלף על התורה, מי שלומד תורה, התורה הופכת להיות לו קסם בחיים. קוסמות. נותנת לו פרנסה, רפואה, רפאות תהיל שוריך ושיקול לעצמותיך, וכל בשרו מרפא, אומר שלמה המלך. התורה זה המרפא של החיים שלנו. חבר'ה, אני אגיד לכם משהו, אני אגדים ואגיד. כולנו מחפשים פה עושר, ללא יוצא מן הכלל. כל מי שיושבת פה רוצה להיות מאושרת, כל מי שיושב כאן והגיע לשיעור רוצה להיות מאושר, רוצה להפסיק לדאוג, רוצה פרנסה בשפע, רוצה למלא את הנשמה שלו. אנחנו רוצים להתמלא. יש הרבה דרכים יצר הנותן לנו, אבל הם שקר. להבדיל אלף אלפי הבדלות, גם בווייז יש הרבה דרכים. אבל מי שרוצה את הדרך האמיתית ליעד שכולנו מחפשים להיות מאושרים בשלום בית, איך אדם יכול להתחתן ולהכיר את האישה? מי זאת האישה? לא להכיר אותה, לדבר איתה. מה זה אישה, אחי? מה זה אישה? איפה מלמדים מה זה אישה? בתורה. יש רמב״ם. שהרמב״ם מלמד אותך מה זה אישה. מה היא הכי צריכה בעולם? הרמב״ם מלמד אותך, גברת, מה זה בעל? מה זה גבר? מה הגבר חושב? איך אישה צריכה להתנהל מולו? בלי תורה אתה לא יכול לדעת את זה. יצר נותן לנו מלא דרכים. אבל בסוף הוא מוליך אותנו שולל. לכן יצר אומר הספורנו, הוא אומר, הנחש הוא כוח המדמה. הוא נותן לאדם דמיונות. דמיונות, זה ככה, זה ככה. רבי נחמן ברסלב, זכותו תגן לכולנו אמן. הוא מספר שהיה פעם אחד, העולם, ככה הוא אומר, העולם דומה לאדם ענק, תראו מה זה, יצרה דומה לאדם ענק, שמחזיק משהו ביד, והוא אומר לך, רוצה את זה? עכשיו, כל אדם שמסתכל עליו, הוא אומר לו, אתה רוצה את זה? והוא חושב, כל אדם שמסתכל על האדם הגדול הזה, חושב, שמה שיש ביד של האדם הענק הזה, זה בדיוק מה שהוא צריך בחיים. אתה יודע שאתה רוצה למשוך ילד קטן, מה אתה אומר לו? מה יש לך ביד? יש לי סוכריה. בבית כנסת, איך אתה בא לילד? בוא, סוכריה. תצעק אמן, תצעק אמן חזק. יש לי סוכריה. אז הילד בא לקחת את הסוכריה. נכון? יש לך איזה אחיין קטן שאתה יודע, לא ראית אותו הרבה זמן, הוא כזה חושש, מתבייש. אז אומר לו, בוא, בוא, צדיק, בוא, יש לי סוכריה, בוא נביא לך סוכריה. ואז הוא בא, נכון? אומר רבי נחמן ברסלב, זכות דגן לכולנו אמן, יצר דומה לאדם ענק שמחזיק ביד שלו משהו שאנחנו רצים אחריו 70-80 שנה וחושבים שמה שיש לו ביד זה מה שיסב לנו את העושר הכי גדול שאנחנו מחפשים כל החיים. ואנחנו רצים, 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 ככה הוא אומר, רצים, רצים, והוא רץ, הוא בורח. הוא אומר, רבו בוא אחריי, ואתה רץ, אתה אומר, תעצור, הוא רץ, רץ, רץ. עד שהוא מגיע לקצה ההר, שכבר אין לו לאן לרוץ. זה 70-80 שנה של בן אדם. ואז אתה מתנשף. זהו, נו, תביא! הוא פותח את היד, ומה יש לו? אין לו אחי כלום להציע. זה יצר הרע. אומר רבי נחמן ברסלב, הוא גורם לאדם לרוץ 70, 80, 90 שנה בעולם הזה. בשביל מה, אחי? בשביל מה? הדבר הראשון שהשם ברא בשבילו את כל העולם, בשביל הרגע הזה שאנחנו יושבים כאן, אז כל אחד שיושב פה, א', צריך דבר ראשון, להיות גאה בעצמו, שהתנתקת מכל העולם בשביל מה שהשם ברא בשבילו את העולם. אתה מקיים את התכלית עכשיו. בראשית, בשביל התורה. מה הדבר השני? מה צעקת אתה שמה? איך קוראים לצדיק הזה? שי. הוא אמר בשבילי. אתם יודעים מה כתוב ברש"י? שהשם ברא את העולם בשביל עם ישראל.
הדבר השני שהשם ברא בשבילו את העולם זה עם ישראל. זאת אומרת שכל העולם נברא, כל העולם, כל מה שיש פה, דורות שלמים, גויים, מטוסים, אוניות, כסף, מה אתה לא רוצה? מלחמות בעולם, בשביל מה? בשביל עם ישראל.